יומני היקר, בתקופה האחרונה שנתי נודדת. אני מוטרדת. הכל מתערבב לי בחלומות. הקיפאון המדיני, לא? שמתערבב לי עם המצב הכלכלי. נגמר לי הגז! תשובה! שמתערבב לי עם המצב התרבותי. למה מי זה צ'כוב? יאללה! כפיים! כפיים! חשבתי שאולי אני צריכה לקום ולהגיד משהו. אני נאמנה. אני נאמנה. אני נאמנה. חיפשתי לעשות משהו שונה. משהו שקצת יוציא אותי מהשגרה. חשבתי משהו שקט, רגוע, קצת מזון לנשמה. אולי לפרגן לעצמי מסעדה? לא. סרט? לא. מוזיאון? עשיתי גוגל. מצאתי את המוזיאון לאומנות תיאטרון הבובות. המוזיאון לאומנות תיאטרון הבובות? מה לי ולזה? אבל אני אחת שאוהבת, איך אומרים? חידושים וריגושים. אז קדימה, למוזיאון. מצלם? כן, כן, מצלם. אז אני ג'ינג'ה, שוחרת אומנות, פעילה חברתית מחולון. ולמה ג'ינג'ה? תאמין לי, אין לי מושג מה עבר להורים שלי בראש ולמה הם בחרו בשם הזה. לא אמרת עוד כמה את. טוב, אתה יודע איך אומרים. זה לא הגיל, זה התרגיל. מה הכוונה? שאומרים. אני ממש לא אוהבת אבסטרקט. עכשיו אני מסתובבת לי להנאתי ולתומי, מסתכלת על הבובות ככה עומדות להן בשקט, כל אחת בענייניה. ופתאום ילדה אחת מתקרבת לבובה ועושה לה פרצוף. ממש חוסר תרבות. קפץ לי הפיוז. מהר הוצאתי את הטלפון ועשיתי לה סלפי. סלפי זה כשאת מצלמת את עצמך. או להפך, בכל מקרה, את התמונה שלה העליתי גם לפייסבוק, וגם לאינסטגרם, וגם לטוויטר, וגם לוואטסאפ, ועשיתי לה פומביוש. פומביוש? מה זה? הלו, שיימינג? לילדה? לא נעים. היא גם עשתה לי, מאוד נעים. באתי לכמה דקות, נשארתי כמה שעות, ואני בכלל לא חשבתי שאני יכולה להתחבר לז'אנר הזה, תיאטרון בובות. יומני היקר, איך אומרים? באתי, ראיתי, ניצחתי? אז אומרים, טוב שאומרים. ומחר
אקום להרפתקה חדשה בכוחות מחודשים, בעוז ובמרץ. מה יש לזאתי? הלו, לכי לעבוד! הלו בובה, מושחתים זה בתף, מעטפות זה בטל. שמץ של מושג מה רואים כאן.